טוב, ברוכים הבאים לדוח. צופים וצופות יקרים, הדקו את החגורות של הקונספציה, הכינו את הממדים, את קופסאות השימורים, והיקונו למתקפת המשיחיים. מובן על משיחיים. לגזענים קיצוניים משיחיים. המשיחיים והקיצוניים מסתערים על העיר. היה מופע משיחי הזוי מנותק. קטסטרופה משיחית. ברית המושחתים והמשיחיים. בשם הדת, בשם המשיחיות. משיחי, משיחי, כן, אנחנו בעונת המשיחים. משכת בבית? לא, משכתי במשרד. איזה יופי, הנה רק אתמול דובר צהל, תשתש תמונה של חייל שענד משיח על הזרוע שלו, ואני שואל, באמת, זכרת? זו בורות? הרי כל הדיוט, הדיוט ב-A, יודע שהרעיון המשיחי נולד ביהדות אי שם לפני 3,000 שנה. ומאז פשט ולבש צורה, הוא התגלגל לנצרות, לאסלאם. לימי הביניים, ומשם שודרג לגרסה חילונית במהפכה הצרפתית, עם ערכים נאצלים כמו שוויון, אחווה, חירות, בואכה המשיחיות של קארל הלוי מרקס, והסלוגן המשיחי, כן? פועלי כל העולם התאחדו, כי משיחי זה שאיפה לעולם טוב יותר, למציאות הרמונית יותר. משיחי זה happy end, משיחי זה הוליווד. בטח אסור להראות את הסרט הזה היום יותר בארצות הברית, על זה. גם הרצל, כן, הרצל, הרצל, היה משיחי. ואחד העם, כן, וברל כצנלסון, כולם משיחיים, כי הלאומיות היא משיחית, והסוציאליזם הוא משיחי, והציונות היא האמא והאבא של המשיחיות. הדבר שקיים את העם היהודי בכל הדורות, והביא ליצירת המדינה, היה החזון המשיחי של נביאי ישראל. הקזון, יפה, נכון? ואתם יודעים מה הכי מצחיק? שאתם בשמאל, אחינו בשמאל, אתם הכי משיחיים. האידיאולוגיה הפרוגרסיבית שאתם דוגלים בה היא משיחיות על ספידים. דמיינים עולם גלובליסטי, עם ממשלה עולמית, ללא מדינות, ללא גבולות, ללא עמים. עולם שבו כל אדם יוכל לבחור אם הוא יהודי, גוי, גבר או אישה, ועוד לחגוג את זה על מדים, כי יש משיחיות שאסור, ויש משיחיות שמותר. רגע, רגע, ומזרח תיכון חדש, זה לא משיחיות? הנשיא קלינטון מסדר לחיצת יד בין רבין לערפאת, וההסכם מעורר המחלוקת יוצא לדרך. ומה יותר משיחי מזאב וכבש שנפגשים פעם בשנה לטקס משותף? אהלן וסהלן ביקום פי מרסם יום הזיקרה על ישראלי פלסטיני الثامن عشر الذي تنظمه حركة مقاتلون من أجل السلام ومنتدى العائلات الثكلة. זה משיחי, ותיקון עולם, תיקון עולם, זה לא רעיון משיחי. אז למה אתם מחרטטים אותנו? למה לא להגיד את האמת? למה ללכת סחור סחור? למה לא להודות כשאתם אומרים משיחיים עם סלידה בזווית הפה? אתם בעצם מתכוונים לדוסים ימנים שלא מסכימים ממה שאתם אומרים, מתנגדים למדינה פלסטינית. בדיוק כפי שאתם מתיחים בזלזול ביביסטים, ואתם מתכוונים למזרחים מסורתיים שלא מסכימים ממה שאתם אומרים. וכשאתם אומרים ממלכתיים, אתם בעצם מתכוונים לאשכנזים מהמרכז שנורא שונאים את ביבי. ואתם יודעים מה אפילו יותר מצחיק? אם אני רגע מתנתק מהכיפה, כן, ומתחבר הצד הימני שמרני שלי, מבית מדרשו של זאב ז'בוטינסקי. אז מבחינתנו כל אוטופיה היא דיסטופיה. כל צל הרים הוא הרים. כל אדם הוא זאב עד שיוכח אחרת. לכן אנחנו צועקים רק ניצחון מוחלט. לכן אנחנו רוצים קיר ברזל, כי אנחנו רוצים לשרוד. רק אחר כך, אחר כך, אולי משיח. אז למה בכל זאת אתם צועקים משיחים על מושג שבסך הכל משקף שאיפה לתמונת עולם טובה יותר? מושג שאתם הראשונים שהייתם צריכים לאמץ אותו. כי אנחנו חיים בעולם הפוך של השלכות, משולבות בבורות נאורה וטמטום בסדר גודל של גלקסיית שביל החלב. עולם שבו ליברליות זה כפייה חילונית, שוויון זה פריבילגיות לאנשי שלומנו, ודמוקרטיה היא לא שלטון העם, אלא עריצות של גנרלים לשעבר. יש לצהל ויש לשב"כ הרבה יותר כוח ממה שהם אומרים. ולכן, עם הצבא ועם השב"כ, וגם המשטרה שיותר קשה לה,
יפעילו בכלים הלגיטימיים שלהם את הכוח האמיתי שיש להם לכפות במרכאות דרך שכנוע, כי הממשלה לא יכולה להתמודד איתם על הנתונים. לכפות במרכאות,